גדלה בפרדס חנה, ביתם של רומיה ויחיה. מגיל צעיר חלמה להיות עיתונאית, הייתה כתבת נוער, ומגיל 23 הפכה את העיתונות למקצוע. היא זכורה לכולם כאלמנתו הפעילה של תת ניצב ליאור בוקר, שנספה באסון השרפה בקרמל. לאחר מותו היא הקימה קרן לזכרו ואף הגיעה למעמד חברת כנסת. מאז היא כיכבה בריאליטי הישרדות, וכיום היא נשיאת עמותת יד עזר לחבר, ויש לה הרצאה בשם אש ואישה. אימא לשתי בנות וסבתא לנכדה. ערב טוב, נאוה בוקר, מה נשמע? ערב טוב. זה שאת סבתא, אז זה מדהים. תשמעי, זה הדבר שהכי גורם לי אושר. כן? וואו. מדהים, אה? זה להיות מאוהבת כל הזמן. לא, וזה גם כאילו אין את השלב שאת, נגיד, את היפה, ואת כאילו אומרת, לך את אימא. אני כל כך נהנית ממנה בדיוק. אני מוציאה אותה מהגן פעם בשבוע. זה כאילו אחת החוויות. זה ליהנות מהדברים הקטנים בחיים. ממש. פשוט כך, זה... אני לא האמנתי. את יודעת, כשהיא נכנסה להיריון, אני קצת נכנסתי לדיכאון, אמרתי, מה, יקראו לי סבתא? קודם כל, מאז שהיא נולדה, אני הזהרתי אותם, לא קוראים לי סבתא, אני סבתוש. ואז היא התחילה להגיד טטוש, וזה נשאר טטוש. טטוש זה מקסים. טטוש זה מהמם. אז אני כל כך נהנית ממנה. מקסים. בואי נחזור לילדות שלך. את באמת חלמת להיות עיתונאית, ועבדת בזה תקופה, אבל כאילו עשור את כבר לא מתעסקת עם הצד הזה. זהו, נגמר החלום? לא נגמר החלום, ממש לא. אני שואפת לחזור לתקשורת. אחת הסיבות גם שהלכתי להישרדות, הייתה באמת להשתלב אחרי זה באחד הערוצים, להגיש תוכנית או לעשות משהו דומה. נראה לך שאפשר לעשות את המעבר הזה באמת, מהפוליטיקה לתקשורת? איזו שאלה, למה שלי יחימוביץ לא חזרה לתקשורת, היא הייתה חברת כנסת, יושב ראש האופוזיציה, אותו דבר יגאל גואטה, מיקי, רוזנטל או כאלה, לא צריכה להיות שום בעיה. למה, אם בצד השמאלי זה אפשרי, אז למה אצלנו לא? למרות שאצלי, את יודעת, אני באתי, סליחה, את נגעת פה בנקודה פשוט מאוד כואבת אצלי, כאילו, כשאני, אני הייתי עיתונאית 20 שנה, ובאמת עבדתי במקביל להרבה עיתונאים כמוני שהיו מערוצים אחרים. וכשליאור נהרג, אני ניהלתי מאבק ציבורי לשיקום מערך הכבאות והצלה, ואז התקשורת חיבקה אותי, וראיונות, ואני נלחמת, ומגייסת כספים לכבאות, ומקימה שדולה בכנסת, וקרן, ועושה דברים. ובאמת קיבלתי במה, והייתי מבחינתה מספיק, את יודעת, אינטליגנטית, ראותה, וגם כשעבדתי שם, הייתי כתבת בערוץ הראשון, כתבת מבט, לפני כן שנים בהוט, את יודעת, כשהיו החדשות האזוריות, ובמעריב, הכל היה בסדר. אוקיי. ביום שהצטרפתי לליכוד, אני מקבלת, במילים לא, את הקפה לפנים. כאילו, קולגות שלי, חברים שעבדתי איתם, אנשים שנתתי להם גם סקופים של החיים אחרי האסון, כאילו, פתאום אני כבר לא... זה, אני מדברת איתך מדם ליבי, כן, אני כן, כבר אני לא מבינה. פוליטיקאית. כן, ברור. אני לא רוצה לחזור לשם, אין לי אינטרס להיות שם. אבל כשעיתונאים כותבים עליי דברים איומים, כי השכול זה לא רק לשמאל, גם אני אלמנה. אני אלמנת קצין משטרה שנספה באסון, אני אלמנת משרד הביטחון. הבעלי נהרג כשהוא ניסה להציל חיים. נכון. אז כשאתם מוציאים עליי מודעות, בשם זה שזה תוכנית הומור וסטירה, מודעת אבל יזכור שלי, שאני אלמנת צהל אני נחשבת בטייטל. אתם לא מתביישים, בגלל שהפסדתי בפריימריז, אחד הערוצים הוציא עליי ועל עוד כמה כמוני מהליכוד, מודעת אבל עם יזכור למעלה. הבנות שלי התפלצו, אין לכם מצפון, אף אחד לא דיבר על זה. למה? כי אנחנו לא בצד הנכון של המפה. טוב, אז סוף סוף יש ערוץ 20, ואפשר לדבר פה. משפחה שכולה, אין לכם בושה. כאילו, אבל, תראי, רציתי דווקא, חשבתי ש... בואי נדבר, את בחורה אופטימית, אני יודעת, את יודעת, מכירה, אני באתי במצב רוח טוב. לא, ואת גם... וכשמדברים איתי על החברים שלי בתקשורת, אני כל כך מוכזבת מהם, שזה פשוט מציף אותי. כן. זה גורם לי, את יודעת... אבל תראי, אם אני מסתכלת על כל מה שאת עברת, נשאר שעברת באמת המון, וכן נשארה בך, את איבדת הרבה אנשים יקרים בחייך, אבל נשארה בך האופטימיות הזאת, מאיפה הכוחות? אז בדיוק על זה אני מדברת בהרצאה שלי. אני איבדתי שישה. את יודעת, עברתי לצערי סדרה של אובדנים, כשהייתי בת 20, אימא שלי נפטרה מדום לב, הייתה רק בת 57.
אחרי זה אחותי חלתה בסרטן, היא נפטרה אגב בי"ז באדר, אותו תאריך של אמי. זה, אני לא צריך להסביר את זה, זה משהו מיסטי. ברור. אחרי זה אבא שלי נפטר, אחיין שלי אייל, חודשיים וחצי לפני בעלי. לפני שבעלי נהרג, הוא נפטר מלוקמיה. וואו. 4 שנים הוא התמודד עם המחלה האיומה הזאת. לצערי לא הצליח. וכשחזרתי מהישרדות, אז אחותי הגדולה, אמא של אייל, שהייתה מאוד שבורה אחרי שהבן שלה נפטר, לצערי גם נפטרה. וואו. אז את יודעת, אז אני מבינה את משמעות החיים. אז אני מחזקת גם את עצמי וגם את אחרים. ולמדתי להגיד תודה לבורא עולם על מה שיש. כי אני אדם מאוד מאמין. אני אמנם אדם לא דתי, אבל באתי מבית של כיפות סרוגות. והאמונה היא דבר מאוד חזק אצלי. בתור, את שמרת שבת עד גיל 19. כן, כן, האמת שכן. אני קצת, את יודעת, היו לי תקופות שפחות, קצת יותר. בשנים האחרונות חזרתי מאוד להקפיד על קידוש בשבת וכל הדברים האלה. כי את יודעת, גם כשיש נכדה, כן, אז לתת לה. פתאום נורא כיף לעשות את החגים. כן. מה שהיה לי נורא קשה אחרי שליאור נהרג. בטח. כאילו החגים, אני הייתי בורחת, הייתי מחפשת רק לאיזה חול לנסוע כדי לא לחוות את, את הבדידות הנוראה הזאת. למרות שיש בנות ויש משפחה שעוטפת אותי, אבל אנשים הכי קרובים אליי אינם, וזה זה, באמת את, קשה את, התמודדות. יש לך חרדה מסוימת כאילו לאבד את האנשים שקרובים אלייך? אני, כן, יש לי הרבה חרדה. זה מובן, בואי, זה לא עכשיו הבאנו כאן איזה, למה שיהיה לך חרדה? כן. מובן מאוד. האמת שאני אימא מאוד חרדתית. כן? תמיד היית או לא? אני, פשוט נהיית. זה בעיקר אחרי שאימי נפטרה, פתאום התחיל לי החרדת נטישה הזאת, שאת יודעת, הבת שלי לא עונה לי שעה, אני כבר בהיסטריה. כאילו, ואני מזהירה אותן. אוי ואבוי לכן, אם אתם רואות שאני מתקשרת, תסמסו לי, אני לא יכולה לענות, אין שום בעיה. גם היום שהן נשואות? גם וזה... היום כשהן נשואות, הן יודעות והן מבינות, כי הן עברו איתי דברים איומים. כן, שמי, זה מאוד קשה, זה... בן אדם יוצא מהבית ולא חוזר, אז הוא היה כמו אבא שלהן, אז הן מבינות מאיפה זה בא. בטח. זה לא, אמנם הוא לא היה אבא ביולוגי. בטח. אני הכרתי את ליאור בגיל 27, אני התחתנתי בגיל נורא צעיר. אבל תראי, אני באתי עם המשפחה עם המון שמחת חיים. היה לנו בית נורא כיפי. מסיבות, כל חג זה סיבה למסיבה. מסיבת פורים, מסיבת חנוכה. אז אני מיישמת את מה שלמדתי בבית ההורים. זה באמת שבתות, אז כל הזמן שרים בשבת. וכאילו, יו, אני מה זה מתגעגעת? כן, אה? לפעמים זה כל כך חסר לי. עכשיו את הבית הזה של ההורים. אז עכשיו כאילו אני תפסתי פיקוד. יופי. ואני עושה את זה לבנות שלי. וערב שבת זה ערב שבת, והם באות עם הבעלים, ועם הקטנה, וזה כיף. תראי, לא מזמן הציינת עשור בעצם, מאז שלי הורה, בעלך נספה באסון השריפה. זמן זה משהו שבאמת מרפא את הכאב? זה לא עובר. האמת, תראי, אני אדם מאוד חזק. ובאמת, את יודעת, כשאני מגיעה להחלטות, אז אני מגיעה. וביום... היו לי ימים מאוד קשים אחרי שהוא נהרג, ומצאתי את עצמי בסיטואציה של ממש רצון, אני אומרת לך משהו נורא אישי, ללכת מהעולם הזה, כאילו כשהגעתי, היום הולדת שלו תמיד חפף ליום הזכרה של אמי ואחותי, ומצאתי את עצמי במצב נפשי מאוד קשה, ואני אומרת לעצמי, רגע, אוקיי, תעצרי פה, בוכה בכי תמרורים של איזה כמה שעות טובות, לא מסוגלת להרים את עצמי, יושבת, כאילו, ואז התחלתי פשוט לדבר על עצמי, ואני אומרת, אוקיי, יש לך שתי בנות, אין הרבה אופציות, את איבדת אימא בגיל 20, ובדיוק זה הגיל שהבת שלי איבדה את ליאור. הקטנה הייתה בת 17. אמרתי, זה לא קורה. אני לא נותנת להם לעבור את מה שאני עברתי. החלטתי, מה שנקרא, להמשיך בחיים, לאסוף את עצמי. ותשמעי, זה מאבק יומיומי. כל בוקר מחדש, אני שמה את האודם, מחייכת לעצמי במראה, ואומרת, וואלה, השם מזורחת, איך ליאור היה אומר לי כל הזמן, השם מזורחת, השקדיה פורחת, החיים יפים, יאללה, בלגן, כאילו, הוא היה כזה אדם עם הרבה הומור, והוא אוהב לצחוק. מה הדבר שהכי חסר לך בו? החיבוק. חיבוק, וואו. ממש. פיזי. הוא היה חזק. חסון, חזק כזה, ואהב לחבק, הוא היה חם, רומני של... ו... החיבוק, זה הדבר שהכי הכי, דעת, הוא היה עוטף אותי. גבר כזה מגונן, והוא גם ליווה אותי בכל מה שעברתי, את יודעת. את זוכרת עוגן. את השיחה האחרונה איתו? בטח. כן? זה, את
תראי, זה, באותו יום שהוא נהרג, היו שתי שיחות. בבוקר הוא התקשר אליי ב-10, סתם כזה, מה ממה נשמע, מה קורה, רגיל כזה. ואז ב-2 הוא התקשר אליי שוב, ואמר לי, את יודעת, אני בדרך לכרמל, משתוללת שם שריפה גדולה, ואני בדיוק הייתי עם עובדי התאגיד, עבדתי אז כיועצת תקשורת. אמרתי לו, רמי, אני חוזרת אליך עוד מעט, אני אסיים ואני אחזור אליך. לא רציתי לדבר ליד כולם, ואז אני אחרי שעה מתקשרת אליו, ודעת, אני שומעת רעש וצעקות והמולה בקשר, וליאור מספיק לומר לי רק משפט אחד. נווה, אני לא יכול לדבר כרגע. והשיחה מתנתקת. וואו. וזהו, זו הייתה הפעם האחרונה ששמעתי את הקול שלו. ואז מסתבר שאחרי 10 דקות הם נספו. כאילו, כשהוצאתי את התדפיס של השיחות, כי רציתי לראות, את יודעת, בדיוק מתי הוא דיבר איתי. כי זה היה באותם רגעים שהוא והאהובה סובבו את האוטובוס, כי האש הגיע גם מהכיוון השני. את יודעת, הם סובבו, הם הורו לאוטובוס, האוטובוס של צוערים עלה לחלץ לחודים. לחודים, מה זה לחודים? אסירים ביטחוניים. שאלה, אני לא רוצה להזבי, עדיף שאני לא אגיד. ברור. חבל שלא נתנו להם לרכב שם בכלא. אנשים שרצחו, אלה קיפחו את חייהם כדי להציל מחבלים. פשוט, כשאני עצת, אני חושבת על זה, אני אומרת, וואו, אם זה לא גורל, אז מה יכול להיות? ברור. ואת זוכרת את הרגע הזה שהודיעו לך שהוא נהרג? אני הייתי בהכחשה. קודם כל, זה רגע שאי אפשר לשכוח, כי זה לא קיבלתי הודעה רשמית. אני 1.5 שעה מנסה להשיג אותו. אין תשובה. אין מענה, הטלפון מנותק, ואני, אין סיכוי שקרה לו משהו, בתודעה שלי לא יכול להיות, כי עוד רק אייל נפטר, אני לא הספקתי להתגבר עליו, שהוא גדלתי איתו כמו אח, עם אייל, אחיין שלי, ולא הספקנו להתגבר על האובדן שלו, כאילו רק 2 חודשים, לא, אין מצב שקורה לי משהו נורא, כל כך מהר, כאילו די, כמה במשפחה אחת אפשר לשאת, ואז החלטתי להגיע לאחותי להדלקת נר שני של חנוכה. אני מקבלת שיחת טלפון מכתב של עיתון חרדי, ששאל אותי, נווה, ואת מכירה איזה קצין משטרה, ליאור בוקר, שנספה בשריפה בכרמל? והייתי נורא סקרנית לדעת מה קורה איתו, כי הוא לא עונה לי ואף אחד לא אומר לי מה קורה. אז אמרתי לו, כן, למה? לא אמרתי לו שזה בא לי. אז הוא עונה לי, שמעתי שהוא הרוג. ככה קיבלתי את הבשורה, פשוט זרקתי את הטלפון וצרחתי, והסוף ידוע. הכתב הזה יודע מה הוא עושה? וואו, מסכן, הוא חודשים לא יכול היה להתקרב אליי. הוא ידע שהוא הודיע לי. הוא שמע את הצרכות שלי. כאילו, הוא אחרי שנים בא והתנצל. לא היה לו פנים, הוא שלח שליחים, אמרתי, כרגע שלא יבוא, אני כאילו, הנה, אני רועדת שאני מדברת על זה. ולא מקור, זה... קשה לי להם. כן. אבל את יודעת, הדברים האלה הם מעצבים. מעצבים אותך, מעצבים. את מבינה שהכל קטן. מה שלא הורג אותנו, מחשל אותנו. זה לא... זה משפט נוראי, אבל זה לא המציאות. כאילו, תשמעי, יכולתי... אני לא יכולה להגיד לך שאני לא בוכה ואני לא כואבת, כי זה יהיה שקר להציג הצגה. ממש לא. עד היום אני הולכת לפסיכולוגית שלי, ויושבת איתה, ומספרת לה, ומדברת איתה. וכן, ואני תמיד אומרת, שמה לעשות, כשקשה לך ואתה במצוקה, אז יש גם אנשי מקצוע שיכולים, מה שנקרא, להיות אוזן קשבת, ולתת עצה טובה. בטח, חשוב. הכי חשוב זה לטפל בעצמך. כן, לא נשאר עם זה. כן, וכשאומרים החיים קצרים, תאמיני לי שזה לא קלישה. לא, אה? ואני תמיד אומרת, תשתמשו בהומור. כי אני, אחד הדברים, אגב, שעזרו לי להתגבר על האובדנים האלה, כי אין להתגבר באמת, אבל אתה רוצה לחיות את החיים שלך בטוב, ולא לא למטה, לא להיות במקום נמוך, אלא באמת, וואלה, כמה נשאר לנו? עוד 30, 40 שנה? לגמרי. יאללה, בוא נהנה מהם לפחות. לגמרי. גם ככה סבלנו מספיק. ממש, את ממש יכולה להגיד את זה. אז באמת, הומור היה אחד הדברים
שעזרו לי להתגבר. מדהים. קודם כל, עד היום אני לא רואה סרטים... עצובים? עצובים. גדול. לא מסוגלת. אני אוהבת את זה, זה רעיון טוב. לא מסוגלת, לא אלימות, לא עצב. לא, את צודקת, אלימות בכלל. טוב, שנייה, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ומיד אנחנו חוזרות, תישארו איתנו. תודה שחזרתם אלינו, איתי נמצאת נאוה בוקר. לאחרונה היה חשוב לך לדבר בשמו של ליאור וככה לגונן על השוטרים. למה זה כל כך מכאיב לך? תשמעי, אני הייתי אשתו של קצין משטרה. אני יודעת מה זה עבודת השוטר. וכשאתה בא הביתה, אחרי יום שאתה מטפל, אני לא רוצה לספר על המקרים של רצח, אבל אפילו אותם מפגנות, כשאת רואה את אותם מפגינים, ולא משנה אם זה חרדים, או אותם מפגיני בלפור, אני מדברת לכלל האוכלוסייה, אתם מקללים בחורות צעירות, שבאות להגן עליכם, לשמור עליכם, או שוטרים צעירים, שנותנים את הנשמה, מקללים את הילדים שלהם, מאחלים להם איחולים, שאני לא רוצה לחזור על המילים שהם אומרים, תגידו, אתם לא מתביישים, כשקורה לכם הדבר הנורא ביותר, למי אתם פונים? לאותו שוטר שמקבל משכורת מינימום, שעובד כמו חמור כל כך הרבה שעות ונותן את הנשמה. ובסוף מה? תראי. לדעתך למשטרה יש כוח אמיתי לאכיפה, כאילו מה את חושבת על תושבי הנגב שהם אומרים באמת הפקירו אותנו כאן, אף אחד לא מצליח לאכוף את החוק מול הבדואים, מה את חושבת? אין ספק שהמשטרה זקוקה לתוספת כוח ותוספת תקציב רצינית מאוד, אני לא יודעת, אבל מישהו צריך לקחת את הנושא הזה לידיים ולעשות סדר רציני. לא יכול להיות שילדה בת 10 נאנסת במיטתה, ואיפה המשטרה? איפה כולה? כאילו... איך אנחנו מגיעים למצב כזה במדינה מתוקנת? כאילו, אני לא יודעת, זה נראה לי, זה מפחיד אותי, זה מפחיד את כולנו. אני מרגישה שהתושבים שם מופקרים, ומישהו צריך לתת את הדעת על המצב הזה. כי את יודעת, בכלל אני לא מבינה איפה כלי התקשורת. למה אף אחד לא מדבר על זה? למה? בגלל שהם בדואים? אם זה היה קורה בצפון תל אביב או במקום אחר? וואו. איזה רעש, כל הכותרות, וכל הפמיניסטיות שהיו קמות ונזעקות, ופתאום קולן... כי הפושעים הם בדואים, אולי פוחדים להתעסק עם הפושעים הבדואים. לא, זה בגלל שהם בדואים, זה לא פוחדים להתעסק איתם, זה בגלל שיש כאן איזושהי שתיקה סביב הנושא הזה, סביב בני המיעוטים, סביב כל כך הרבה... אבל אז זה בדיוק הבעיה שהם אומרים, הנה, הילדה הזאת היא בת 10, ילדה איך אבא דיבר בכאב לב שהבת שלו בסמלת השבת, ישנה הבית מואר, הכל בסדר, נכנסו הבדואים האלה, ובאמת המשטרה לא מצליחה לאכוף. יש קבלן עכשיו, לא מזמן בתקשורת שדיבר, שגנבו לו את כל במיליונים שם. המשטרה בכלל לא נמצאת שם. זה רק עניין של תקציב? תשמעי, לצערי הרבה דברים נופלים, גם על תקציב וגם על איזושהי מדיניות. שלפעמים, את יודעת, נוח לא להתעסק או באזורים מסוימים, או זה הכל עניין של, אם תקום כל צעקה, אם הייתה קמה כל צעקה בתקשורת, תאמיני לי שהדברים היו נראים אחרת. כי גם במקומות האלה, גם במשטרה וגם בפוליטיקה וגם אצל, במשרד לביטחון פנים, כשנושאים עולים לסדר היום בצורה ברורה, רצינית וכואבת, באמת, אז מטפלים בהם כמו שצריך. מה לעשות? גם הפוליטיקאים מתיישרים לפי סדר היום. אפרופו פוליטיקאים, בוא נדבר על הזמנים שלך בתור חברת כנסת, תקופה שזכורה לך לטובה או... וואו, האמת, זה כאילו אני במצב אמביוולנטי, כי מצד אחד היה לי סיפוק אדיר, כי השגתי דברים שרציתי להשיג, בעיקר בוועדה שלי, הייתי יושבת ראש ועדה לכבאות והצלה, ועדת משנה, וכל מה שקשור בהצלת חיים, אז קידמתי, ובאמת, היה ממש, כאילו, זה מילא אותי. אבל הצדדים הפחות נעימים, זה, את יודעת, אין מה לעשות. אני הייתי בצד הימני של המפה, ויש אוכלוסייה מסוימת במדינה ובתקשורת, שהם לא, ההשקפות שלהם שונות משלי. עכשיו, את יודעת איך זה, כשאת פוליטיקאית ממדגים אותך. כאילו, אם אני, ארץ ישראל השלמה חשובה לי, ואני ימנית, אז אני גם, אני ימנית חשוכה, אז ישר ממדגים אותך כאילו את איזה משהו שבאמת, אני לא רוצה לספר אפילו דברים שכתבו עליי, כי זה כואב לי להיזכר. לא צריך. אבל לי. חברים, אז מה אם אני ימנית? אתם לא יודעים שאני אדם הכי ליברלי בעולם?
אתם לא יודעים שאני בעד תחבורה ציבורית בשבת, אני אדם מאוד פתוח בהשקפות שלי, גם בנוגע לגייז, גם בנוגע לדברים נוספים, כאילו, על מה אתם מדברים? אז את חושבת שחולשה זה, מיני... זה רגע ש... את חושבת שחולשה זה רגע שהוא בעייתי בפוליטיקה? חולשה? יכול להיות. לא חולשה, רגישות. אני מאוד רגישה. שרגישות זה חולשה? אני מאוד רגישה. מאוד רגישה. ובפוליטיקה זה חולשה? וואי, כמה הייתי חוזרת בוכה בלילות. כן? וואי, אני נזכרת בזה, את יודעת. היו לי מאבקים לא פשוטים. באמת, ואני אדם שהולך עם האמת שלו עד הסוף. כאילו, אם אני החלטתי ואני מאמינה בצדקת הדרך, מה שנקרא, אז לא משנה מה תכתוב עליי, כי זה מה שאני מאמינה בו וזה מה שאני אעשה. והיו לי לא פעם התנגחויות, גם עם אנשי תקשורת וגם עם... על כל מיני דברים שאני מצאתי לנכון לעשות, כי עם כל הכבוד, אתה יכול לחשוב על שרה נתניהו מה שאתה רוצה. זה לא מעניין אותי. אם לי עשתה רק טוב האישה הזאת, אז זה מה שאני אגיד לך. כי אני לא אלך עם הזרם, כי זה מאוד נורא יפה. לה... ממש לא. ממש לא. נאמנה לעצמך, ואם אנחנו מדברים על הנאמנות הזאת שלך לעצמך, יש לך הרצאה בשם אש ואישה, שאת מחכה שהקורונה ככה תיפתח ותוכלי להרצות בפני קהל, על מה זה ההרצאה, מה זה בעצם? תספרי קצת. ההרצאה הזאת בעצם עוסקת בסיפור האישי שלי, שזור במהפך שחל במערך הכבאות והצלה מאז אסון הכרמל ועד היום, בעקבות המאבק הציבורי שניהלנו, ואת יודעת, היא מלמדת בגדול שמכל משבר אפשר לצמוח, שתמיד עדיף לבחור בדרך של טוב, ולא בדרך של לרדת לתהום, כי את יודעת, הכאב יבוא לבד, הצער, איך אמא שלי הייתה אומרת, הצער בא לבד, אנחנו לא מזמינים אותו, אבל את רגעי השמחה בחיים שלנו, אנחנו צריכים ליצור. אז אני מקפידה שיהיו לי הרבה רגעי שמחה. עכשיו, גם העשייה הציבורית שלי... היום אני אמנם באופן וולונטרי משמשת כנשיאת עמותה, אבל זה עושה לי טוב, זה ממלא אותי, זה גורם לי אושר, אז אני עושה רק דברים שעושים לי טוב. חשוב. וזה אני לא רוצה לחזור לשם. את צודקת. זה לא עושה כל כך טוב. לא רוצה יותר לחזור בוכה, לא רוצה שישקרו לי, לא רוצה מניפולציות סביבי. לא, די, מיציתי. צודקת. הבנתי את הפואנטה. לא מתאים לי להיות שם יותר. טוב, את רק בת 50, מה? חושבת על, את יודעת, רצון לזוגיות. 50 גאה. 50 גאה, נו. האמת שאני מאוד רוצה זוגיות. כן? אני מנסה. יפה. אני לא מתייאשת. יפה. זה יגיע בסוף, אני מאמינה. זאת השם. כן, אני... מאחלת לך שיגיע. לא פשוט למצוא. האמת ש... לא פשוט למצוא, אבל אני אמצא. בטח שאת אמצאי. אני יודעת שאני אמצא. זה לא... ניסיתי כמה פעמים... אבל אני בתחושה טובה. יאללה, בעזרת השם, שיגיע אחד שככה... אני אומרת, באמת, יש לי מסר מאוד חשוב. כן. הכרת הטוב זה דבר מאוד חשוב בחיים. כי גם שקורה לך משהו רע, תחשוב על זה, תמיד יש כאלה שהם נמצאים במצב הרבה יותר גרוע ממך. ותלמד להעריך את הדברים הטובים שקורים לך בחיים, זה ירגיע את הנשמה שלך. כי זה עושה טוב. נכון. זה פשוט נותן לך לקום בתחושה של, וואלה, הנה, אני על הרגליים, יש כאלה גם שאין להם גם את זה. נכון, צריך להודות על הדברים הקטנים. אני מודה. נבא, תודה רבה. באמת תודה רבה, שנזכה להיות בהכרת הטוב כל יום, כל הזמן. באמת, ושיהיה בהצלחה עם הכל בהמשך. שנהיה בריאים, שהקורונה הזאת רק תחלוף מאיתנו כבר, אמן. אמן, אמן, תודה. ותודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, שיהיה לכם לילה טוב.